המידה של הגאווה יותר צריך חזרה למישהו בעל מעלה ובעל גדולה, שלא יהיה מתגאה בגדולתו. וזה אומרה מסכת יום, אמר ביוחנן משמע ישמע צדק, אין מעמידים פרנס על הציבור, אם כן קופה של שרצים תלויה לו מאחוריו, שאם תזוח דעתו עליו אומרים לו חזור לאחוריך. ביאור זה כי הפרנס ראוי שיהיה תוך הכלל ולא נבדל בגאוותו מן הכלל. שאם בגאוותו נבדל מן העם, אין עליו משפט פרנס, שהוא שקול כמו כל העם. אין הצלחתו כמו שרואה לפרנס, וכל הצלחתו בשביל הכלל. כאשר הוא מתגאה, הוא נבדל מן הכלל. לכן אין מעמידים פרנס על הציבור, נגן קופה שחוצים כלל מאחוריו, ולא יתגאה ואינו נבדל מן הכלל. כן, אז זה ראינו כבר בכמה פעמים, שעניינה של הענבה, זה ההשתייכות לכלל. כי הקדוש ברוך הוא משפילי לראות בשמיים וארץ. זאת אומרת שאין אצלו חלקים של החברה שהוא לא מתחבר, מתחבר לכולם, משגיח בשפלים, מצטרף לכולם. ראינו הרבה מקורות על זה, שעניינה של הענבה זה ההצטרפות אל הציבור, אל הכלל. השן כן בעל גאווה, הוא מתרחק מהכלל, מתבדל מהציבור, כי הוא לא יעל לו והוא לא נעל לו והוא פחות ממנו, והוא הולך ו יוצר בעצם פערים, חציצות, חסומים כאלו ואחרים בינו לבין הציבור. כמה הציבור רחוק ממנו והוא לא שייך אליו. וככל שאדם הוא בעל כישרון, אז זה יותר קשה. כי אדם שיש לו כישרונות, באמת יש לו כישרונות, או יתרונות מאוד מאוד משמעותיים, אז באמת הוא רואה מרחק, הוא רואה, אנשים לא מבינים, הוא מאוד חכם. ואנשים לא מבינים את כל החוכמה שלו. הוא מאוד מוכשר, ואנשים לא מבינים את כל הכישרון שלו. אז באמת יש לו סיבות אפילו, מוחשיות, ליצור ריחוק מהציבור. ולכן כל הזמן אדם צריך להזכיר לעצמו את הכלליות, את האיכות שלו לכלל. במיוחד אדם שרוצה להיות פרנס, זאת אומרת אדם שרוצה להיות בעל תפקיד ציבורי, לא מספיק שהוא בעל כישרון. אדרבה, אומרת הגמרא, זה שהוא בעל כישרון, יכול להיות שזה בדיוק מה שיגרום לו לא להיות פרנס טוב. כי הוא אמנם הוא מאוד מוכשר, אבל הוא לא מתחבר לציבור. ולכן אנחנו צריכים דווקא שהאיש הכללי, האיש שהוא אחראי על ציבור, שיש לו מעמד ציבורי ותפקיד ציבורי, יהיה אדם שמודע היטב לחסרונות שלו. מודע היטב לדברים שהוא צריך עוד לתקן. אז זה בדיוק מקרב אותו לציבור, כי גם לא יש חסרונות, וגם עוד לא שלם. זה נקרא קופה של שרצים. זאת אומרת, גם אחריו זה הכוונה שכל הזמן הוא שם לב לזה, שיש לו דברים שהוא לא שלם איתם, דברים שהוא צריך לתקן. וזה בדיוק מה שמחבר אדם אל הכלל. איך אדם מתחבר אל הכלל, לאנשים אחרים, שהוא זוכר את חסרונותם. הוא כותב במשה קורדוברו. וככל שאדם זוכר את חסרונותיו, אז יותר קל לו להתמלא ענווה כלפי הציבור, כלפי החברה. תנו רבנן, לעולם יהיה אדם רך כקנה, ואל יהיה קשה כארז. מעשה שבר ולעזר ברבי שמעון ממגדל גדר מבית רבו, היה רוכב על החמור ומטייל על שפת הנהר. שמח שמחה גדולה והייתה דעתו גסה עליו, ושלמד תורה הרבה. זמן לו אדם אחד שהיה מכוער ביותר, אמר לו שלום עליך רבי, ולא יחזיר לו, אמר לו רקע, כמה מכוער אותו איש שמקום נערכה מאורעים קרובך, אמר לי אני יודע, לך אמר לו מה שעשה אני, אמר כמה מכוער עשית וכולי, תהיה לאחריו עד שהגיע לעירו, יצאו בנעירו לקראתו, אמר לו שלום עליך רבים רבים, מורי מורי, אמר למי אתם קוראים רבי רבי, אמרו לו לזה שמטייל אחריך, אמר לי אם זה רבי, אל ירבו כמותו בישראל, אמרו לו מה, מה לקח וקרסה לי, אמרו לפניכם לאכול לו, אתם גדול בתורה, אמר להם בשבילכם אני מוכל, מבד שלא אראי לעשות כן. מיה נכנס רבי אלעזר ברבי שמעון ודרש לעולם יהיה אדם רך כקנה ואל יהיה קשה כארז. השם הזה מגדל גדר לא מצינו בשום מקום. ומה בא לשמואלן בזה שלא מגדל גדר? ודאי אם היה המקום הזה מיוחד בתורה יותר משאר מקום. יש לו משהו לכך, זכר המקום, אבל לא מצאנו מקום אחר את השם הזה מגדל גדר. ולכן נאמר, שבא לומר, שלא הייתה חס ושלום חטא בצדיק שילבש, ילבוש גאווה חס ושלום. אלא מה זה מגדל גדר? שהתורה היא למעלה למעלה על הכל, כמו מגדל.
כן, התורה, מגדל זה בחינה רוחנית. בא לבר לא זוכר שמגדל גדר לא מקום פיזי, אלא הוא בא מעמדה רוחנית שנקראת מגדל. התורה באמת, כל שאדם יותר לומד תורה, הוא באמת הולך ומתרחק מהציבור. הוא שהיה חושב דברים רוחניים יותר, הוא עסוק בעניינים של רומו של עולם, והזוטות והשטויות של ההמון כבר לא מעניינים אותו. והוא יותר מתקדש, יותר רוצה דברים יותר עליונים. לאט לאט, ככל שאדם לומד תורה, באופן טבעי הוא הולך ומתרחק מהציבור, הוא נהיה שונה, הוא נהיה אחר. ולכן יש בחינה כזאת שכל תמיד חכם יש בו קצת גאווה. כל תמיד חכם צריך להתמודד עם הטיפת גאווה שעלולה להתפתח באופן טבעי. אצל כל אדם שמתחיל לגדול בתורה, יש לו איזו התמודדות עם גאווה. באיזה מובן התמודדות עם גאווה? מרחק מהציבור. תחושת עליונות על הציבור. הוא יותר עליון. הוא לא מתעניין בדברים הנמוכים, החומרים, שאחרים מתעניינים בהם. זה נכון, ואפילו אולי טוב במובן מסוים, כמו שאומרת הגמרא בסוטה, שצריך שיהיה בתמיד חכם אחד משנה שבשמינית של גאווה. זאת אומרת, יש מימד מסוים שכן צריך תמיד חכם באמת להרגיש, לא להרגיש, לדעת שהוא לא חלק מהציבור, במובן הפשטני. אם כולם מתעניינים בדבר שהוא הבל, אז הוא לא, הוא לא מתעניין בהבל, לא, זה לא נהל לי. לא נהל לי להתעניין בהבלים. וזה יש בחינה של גאווה מסוימת, שלא נהי, לבזבז את הזמן על הבלים, אני רוצה ללמוד תורה, רוצה להתקדש. אז יש בזה משהו של התרחקות מסוימת מהציבור. ונראה, אומר המהר"ל, שמה שאמר אחד משונה שבשמינית, דווקא שמונה. זה בא לרמוז על התורה בעצמה. התורה בעצמה היא באמת לא חלק מהעולם הזה, היא נבדלת, יש לה מדרגה שמינית על העולם שנאמר בשעת ימי בראשית. דיברנו כמה מקומות, כי התורה נחשבת שמינית. כן, הוא כותב את זה בתחילת תפארת ישראל, בפרק ב', שלכן מזמור קי"ט, מזמור אשרי תמימי דרך, שהוא כולו כולו על התורה, הוא בנוי ככה שאלפה בטא ולכל כל פסוק שמונה פעמים, שמונה פעמים א', שמונה פעמים ב'. אז המהר"ל שם אומר, אתה רואה שהתורה היא שייכת לשמונה. מה זה התורה השמונה? היא באמת התורה מדברת על עולם אחר, על מושגים אחרים. יש את העולם הזה, את מה שמעניין בעולם הזה, ההתקיימות, והתורה מדברת איתנו על נושאים אחרים, מה שמעניין אותך זה עולם אחר, מחשבות אחרות מעסיקות אותך, העולם אחר מעניין אותך. ויש בחינה כזאת שתמיד חכם, הוא באמת קצת שמיני, יש לו שמינית, הוא מעל, מעל הממוצע, הוא אחר, שונה. ובפני מעלתו מדרגתו של תמיד חכם, אז יש בחינה שראוי לבעל תורה קצת שמונה שבשמינית, אבל לא ממש שמונה, כי זה גאווה. זאת אומרת, משהו, זאת אומרת, הרוחניות שבתורה, באמת עושה אותך יותר נבדל. אבל צריך לדעת גם את זה לקחת נכון, שלא נבדל במובן של מזלזל, במובן של מתנשא על האנשים, לא במובן של מחשיב את עצמו יותר מאחרים. אלא במובן הזה שכן, אדם יודע שהוא נמצא במקום אחר, והוא, כן, וזה לא הוא, ואנשים גם לא כל כך מתרעמים עליו. טוב, זה הוא, יודעים שהוא קצת מורם, כן. כן, נכון, נכון. לא, פה משהו בא להדגיש, אני חושב שזה לא יוצר מידות של גסות רוח כלפי הסביבה. הוא מתנהג בגסות עכשיו על אנשים, הוא לא מזלזל בהם. אבל בהחלט הוא מודע לזה שהוא נמצא במקום אחר. והחברה גם לא כועסת, לא מקפידה עליו. כשיש תמיד חכם שהוא עומד תמיד חכם שהוא מורם, אז החברה גם לא מצפה שהוא יהיה איתה בהמון, זה לא כל כך מפריע לה. טוב, יודעים, כולם הולכים, אני יודע מה, לדברים מסוימים, והוא לא ילך לשם. כן, בסדר, כולם מבינים, כן, הוא שייך ללימוד, לדברים מוכנים, זה בסדר גמור. אז זה משהו נבדל אצלו. זה לא מפריע. לא מפריע לו ולא לציבור. כי הוא לא מתנשא. הוא לא מזלזל באחרים, הוא לא בז להם, הוא לא לועג להם, הוא לא מראה להם שהוא לא שעת נפש כלפיהם, אלא פשוט הוא בעולם אחר. אז הוא קצת נבדל. זה טוב. זה חשוב. בשביל מה? אם זה בתור הגנה עצמית. המסירת ישרים אומר. המסירת ישרים אומר שאם אתה לועג רק בתור הגנה עצמית, אז מותר. אם יורים עליך,
אז לפעמים אין לך ברירה אלא להתקיף חזרה. אבל ככה זה לא, אין עניין, זה לא מעלה טובה. אז אם מבזים אותו, נגיד באים אנשים מבזים אותו. אדם נגיד הוא לומד תורה, הוא מתענן ולימוד, הוא אוהב לימוד תורה. וכולם, יודע מה, חבורת נערים בגילו, בגיל שלו, הולכים לשחק. אומרים לו, בוא תשחק. הוא אומר, לא, אני רוצה ללמוד. הם מתחילים להעליב אותו, לפגוע בו. אז לפעמים הדרך הכי טובה זה להעליב אותם חזרה. לא בשביל לפגוע בהם, במובן הרע, אלא בשביל שהוא להגן על עצמו. ככה עושה את השירים הזה, ההגנה. ואיך אתה מגן על עצמך? אתה אומר, מה אתם צחקו, כן, אני אעשה דברים שהם באמת חשובים. או אתם מפסידים, אתם עוזר, אני צוחק מי שצוחק אחרון. אני בסוף תראו מי ירוויח. ניתויים כאלה. בסדר. אבל זה בשביל להגן על עצמך. אבל אנחנו לכתחילה לא לועגים. לא הולכים לציבור ויוצרים אווירה של זלזול, של לא טוב. כמו שאדם מבוגר, זה לא טוב שהוא יזלזל בילדים. למרות שבאמת, הוא נבדל מהם, נכון? זה לא יעל לו לשבת איתם בשעות במשחקים שלהם, זה לא יעל לאדם מבוגר. לא נעל לו. אבל לא, הוא לא מזלזל בהם, הוא לא פוגע בהם, הוא לא יוצא לו תחושת שעת נפש. כל זה אתם משחקים, בסדר. הוא נמצא במקום אחר, מבוגר. אבל יותר טוב שהוא לא יצטרך בכלל לעשות הגנה עצמית. כן, אבל לפעמים מתקיפים אותו, אז אין לו ברירה, הוא צריך להתקיף חזרה. נכון. אם מתקיפים אותך. אז אפשר להשתמש בזה. אבל זאת מעלה עדינה, נכון? הוא מאתר עלי, זה מאתר אותו, זה יפה, זה קטר יפה, זה גבול הטעם הטוב, כססה לשיבולת. כססה לשיבולת כמו השערות הדקות של השיבולת. זה יפה. צריך לומר כי שר גאווה לאדם אינה מאתרלי. אדרבה, גאווה סתם זה דבר שלילי, תשפילנו. זה לא טוב גאווה. אבל תמיד חכם של גאווה, זה לא שהוא באמת מתגאה, מתנשא על הציבור. אלא הוא מורם מהם, הוא נבדל קצת, אז זה יפה. מאתרלי, דווקא אפילו הציבור שמח, הציבור אפילו שמח שיש לו אצלו, יש פה איזה אחד צדיק כזה, הציבור אוהב את זה. זה לא מפריע, זה לא מאיים עליהם. אנשים שמחים, יש פה איזה אחד צדיק שהוא מורה מעם, רק תורה מעיינת אותו, רק מצוות, מיוחד. אז זה כבוד, כמו השיער של השיבולת, ששיערות דקות מאוד. זאת גאווה דקה וקטנה מאוד, זה משהו מאוד מאוד עדין, שהוא יפה, הוא נאה. אז זה איכות רוחנית של תמיד חכם, כמו למשל, את מושג זקן ונא לפי כבודו. במה מציעה אדם תמיד חכם גדול לא נאה לו להיכנס לשלולית ולהוציא משם מציעה, אז הוא פטור. למה? זה לא נאה. מה זה לא נאה? תשפיל את עצמך, יש מצווה, תשבת עבדה, תכנס לשלולית. כן, אבל יש לו איזה מעמד מסוים בתור תמיד חכם שהוא אינה לפי כבודו, הוא זקן, כן, במעמד הרוחני שלו. אז זה חלק מהעמדה שלו, זה לא מגאווה שהוא מתנשא על אחרים, אלא זה חלק מהמעמד שלו, שהוא קצת מורם מעם, אז הוא לא ייכנס לשלוליות. דברים כאלו. הוא תמיד חכם אסור שימצא רבב על בגדו, כל מיני ביטויים כאלו שעניינם איזושהי ריחות, איזושהי נבדלות של תמיד חכם שהוא לא ממש חלק מהעמון. אף על גדם, אסי כשאני לא מנה ולא מקצתה, שאני מפחד מהגאווה הזאת, לא רוצה, תודה רבה, לא מדובשך ולא מעוקצך, אבל כל מקום שמינן מזה, שיש גאווה ששייך לבעל תורה בטבע, בטבע כאן זה בלתי נמנע. אי אפשר אחרת, כל אדם שיתחיל ללמוד תורה ויגדל בתורה, בהכרח תהיה בו איזה עליונות, תחושת, הוא ירגיש כבר נבדל, הוא ירגיש שהוא שונה בציבור. זה מוכרח, אי אפשר. זה מובנה בפני, כי זאת גדולה ויש לה תורה גדולה, מה לעשות, אתה מתגדל בתורה. זה הכוונה שהוא בא מגדל גדר מצד התורה, כי יש בתורה מעלה עליונה שנרבז בשם מגדל גבוה. התורה נבדלת מהעולם כמו גדר שנבדל מרשות הרבים, אז אתה לא חלק מההמון, אתה לא המוני.
לכן בעל תורה יש בו קצת גאווה, הוא רואה עצמו כגאווה נבדל משאר הבריות. אבל דווקא בגלל שיש לך על כל אדם שלו גדל בתורה יש את הקצת גאווה הזאת, צריך מאוד מאוד להיזהר עליה. כיוון שהיא קיימת באופן טבעי, צריך מאוד להסתכל טוב טוב, להשגיח עליה שהיא נשארת במקום הנכון, העדין, היפה, שמוסיף איזושהי אצילות. אבל אם אתה לא מספיק נזהר, כמו שבלזר לא נזהר מספיק, נשמר מהגאווה, בעל דבר זה שאמר כמה מכוער. מה זה מכוער? מבזה בריאה שם שם יתברך, וזה לא ראוי לגדול בתורה. למה אתה מזלזל? זאת אומרת, יש איזה מצב מאוד רוחני, מאוד שלם, מאוד יפה שאדם נמצא בו בעולם של תורה, וכאילו יש לו איזה קוצר רוח כלפי מציאות לא שלמה, מציאות חסרה. זה לא נכון. הגאווה שתמיד חכם היא שהוא מורם, אבל אסור שזה יוליד קוצר רוח, קוצר סבלנות, איזה חוסר התחשבות במציאות הנמוכה. שעדיין לא שלמה. אז אתה ניצא מציאות שלמה, אבל המציאות, אבל לא כולם שם. כי אם היה נולד, זה לא ראוי, כי אם היה חסר עין ממאימו, זה לא כדרך העולם בריאות השם יתברך ובשלמות, אין לומר על זה לחיותו שעשה נאמור אליו למעשה אותי כך, כן זה מעשה אומן. אבל לא היה בו מום. זה ודאי מעשה אומן. זה לא שיש לו מום, סתם מכוער קצת. מה זה מכוער? זה מושג מאוד סובייקטיבי כזה. זה לא שהוא באמת היה בעל מום ו... תחושה כזאת, משהו לא נוח. כן, לפעמים אתה יכול ללכת ברחוב, ויש איזה אדם שאתה רואה אותו, משהו יוצר דחייה. משהו דוחה אצלו. כי הוא מאוד המוני, הוא מאוד כזה, אתה רואה משהו קצת כזה, בלי עדינות בפנים, דיבור נמוך. הוא לא עושה מעשים רעים. אתה יכול לראות משהו קצת המוני מדי. אתה מאוד לא אינטליגנטי, מאוד מאוד מאוד, מאוד לא אינטליגנטי, מאוד לא מתוחכם, מאוד לא עם מודעות עצמית מאוד נמוכה. אם אדם אתה רואה עם חוסר טקט, קיצוני, קיצוני. אז אתה מרגיש כזה משהו צורם לך, צורם לך. כי אתה בא מעולם של ישיבה והכל שם כולם מאוד עובדים על עצמה ומודעות עצמית וכל הזמן אנשים רוצים להיות יותר רגישים ומאוד מפקחים ומאוד... ואתה רואה, לא כולם כאלו, אבל לא עושה שום דבר רע. אבל יש לך איזה קוצר רוח אליו. אין לך סבלנות, כי הוא לא מבין, הוא מסורבל, הוא קצת מגושם בהתנהגות שלו. רש"י אומר שהאדם הזה היה אליהו הנביא, שנשלח להציל אותו מהחטא. עשה לו אליהו הדבר הזה שידע שחטא, כמו שאמר חכם, ולבד שלא הרגיל לעשות כך. כשידע שחטא, אמר לעולם יהיה אדם רך כקנה ואל יקשה כארז. אליהו הנביא הוא הנבדלות הכי גדולה שיש. מי יותר נבדל מאליהו הנביא? כמה שתמיד חכם יהיה נבדל, אליהו הנביא זה הנבדל. הוא עלה, ובעודו בחייו זכה לעלות. לעלות לשמיים. זאת אומרת, הוא תמיד חכם הנבדל, זה אליהו הנביא. הוא נבדל, ולא רק זה, גם בחייו הוא תמיד נבדל, הוא לא היה עם העם. כן, הוא היה כל הזמן במקומות זרים, הוא לא היה עם הציבור, הוא היה במדבר, הוא היה שם, הוא היה שם, הוא לא היה עם העם. הוא לא היה... זאת אומרת, תמיד אליהו הנביא זה המייצג של המודל הכי, הכי קיצוני שתמיד חכם, שהוא נבדל מהציבור. שהוא לא נמעם אף פעם. עד כדי כך, שנראה שהוא אפילו לא מבין מה צער הציבור. זה אומרת שהקדוש ברוך הוא בא אליו בבהלה, אתה לא מרגיש צער הציבור. אבל אליהו הנביא הזה, עם כל הנבדלות שלו, וקודם שהוא מורה מהעם, והוא עלה בשרה השמיימה, אבל הוא מאיר לו, תיזהר, לא להיות גס רוח. אתה רואה שאני, עם כל הנבדלות שלי, אומר אליהו, אני לא מזלזל באף אחד. אני לא קצר רוח לאף אחד. צריך להיות עם סבלנות לכולם, להיות שייך לכולם. אז תמיד חכם צריך לעבוד על זה, על הבחינה של אליהו הנביא. יש לפעמים אדם שבילה שהוא מאוד חכם, אז הוא נהיה קפדן. שהוא מאוד מאוד חכם. הוא מאוד כזה מחודד, אז אין לו, אז משהו שהוא לא מיד מסתדר, אין לו סבלנות עליו, נהיה קפדן. למה זה לא מובן? למה צריך להיות ככה? הכל נראה לו מאוד, יש לו היגיון צרוף, אז מה שלא הגיוני מיד הוא תוקף אותו.
להיזהר. זה שאתה תמיד חכם ומאוד הגיוני ומאוד ברור לך כשמש כל דבר, כן, אבל לא כולם שם. אז נכון שאתה שונה ואתה נבדל, אני צריך מאוד להיזהר, לא לזלזל, להיות בסבלנות, לא לזלזל, לא בקוצר רוח. זה נקרא להיות רך כקנה. מה זה רך כקנה? זאת אומרת שאתה מתגמיש, אתה יורד לאנשים איפה שהם נמצאים, אתה זז אליהם, אתה לא מצפה שהם יתאימו את עצמם אליך, אתה מתאים את עצמך אל האנשים. זה נכון שהעולם הרוחני שלך נשאר נבדל, אבל אתה מנסה להתאים את עצמך לסביבה. כל הזמן להתאים את עצמך שאנשים לא ירגישו עוינות, זרות, קוצר רוח, חוסר סבלנות, זלזול. שלא ירגישו דבר כזה. כל הזמן להיות ברגישות מאוד גבוהה. רך קטנה, אל יהיה קשה כארז. יותר אבל לדרוש שבש חל רוח מני כל אדם, על הפירוש, כי הגיע למידה בשביל מעלת התורה. אתה תמיד חכם, זה נכון. יש לך מעלה. ואתם מתחם שזכה למעלת התורה, אף על פי כן, כן, יהיה רך כמו קנה. הקנה עולה למעלה למעלה, והוא בסוף, ככל שהוא עולה, הוא גם מקופף. הוא מקופף את קומותו. זאת אומרת, זה לא שאתה לא צריך, תעלה. אל תוותר על העלייה שלך בתורה. אבל תלמד להיות גמיש עם האנשים, סבלן לאנשים. והגמרא שמוסיפה, שלכן זכה קנה שממנו כותבים ספר תורה. הם כותבים ספר תורה, שזה הספר תורה, זה הדבר הכי המוני. כמו ספר תורה זה של כולם. כולם עולים לתורה. כולם קוראים בתורה. אין שם, זה הכי פשט. אין ספר תורה, קוראים קריאת התורה. אין שם פירושים ואין שם כלום. קוראים. כולם, שווה לכל נפש. כולם בעיני בית כנסת, הראש שיבה הכי גדול, אבל הבית הכי פשוט, תושבים בשבת בבוקר, שווים קריאת התורה, אותו דבר. שווה לכל, כולם שווים. זאת אומרת שאין שום גאווה. בקריאת התורה זה אירוע נטול גאווה. אין יוארה, כולנו ביחד. אז זה מאזן אותך. אתה תמיד חכם, כן, אבל זכה קנה שכותבים ממנו ספר תורה. הארז הוא ההפך זה, הוא קשה. וכל עוד שהוא מתעלה הוא זקוף ואינו כפוף. דברים אלה מבוארים. אז אדם צריך להתמצא במה בחברה, להתמצא בלתת לחברה את כל הזמן את התחושה שהוא לא באווירה ביקורתית כלפיה, אווירה מתנשאת עליה. למרות שהוא באמת מורה מעל, הוא באמת מעל, אבל לא לתת לחברה את התחושה הזאת שאין לו כוח אליה. על הנבדלות שלו? לא, חס ושלום, הוא נבדל. עכשיו רבם על מגדול. מה? לא, זה הנבדלות שלו. זה חלק מהדימות הרוחנית שלו. אז זה לא טוב שהוא יוותר על זה, זה יגרום לו ירידה. זה יגרום לו ירידה, כי אז הוא כאילו יהיה חלק מההמון, הוא יוותר על העולם הרוחני שלו גם. אז זה לא טוב. תמיד חכם שהולך ואוכל בשוק. הגמרא יוצאת, חז"ל יוצאים נגד. מה זה לאכול בשוק? זה לא טוב. כי אתה נהיה כמו ההמון. אז אתה אמור יורד. לא, אתה תמיד חכם, אתה לא אוכל בשוק. לא אמור לבוא ממנו? כאילו, שעכשיו הגיע השלב? כן, אבל צריך לעזור לו גם לפעמים. ההדרכות החיצוניות עוזרות לאדם. להגדיר לעצמו את המעמד שלו, כן? אתה צריך להיות אחר, אתה לא אמור להיות מושפע מהציבור. אם אתה תאכל עם הציבור ברחוב, אז אחר כך תתעניין ממה שאנשים מדברים ברחוב, ואתה תהיה מושפע ממה שאנשים עושים ברחוב. אז העולם הרוחני שלך ייפגע. אז כדי לשמר את המעמד שלך, כי אתה מתחכם, כדי שתצליח, אז כן, תימנע מלעשות דברים כאלה. כדי, כן, כי זה חשוב, כי חשוב שיהיו אנשים שהם נבדלים. החברה צריכה את זה. עם ישראל, החברה צריכה שיהיו אנשים שהם מורמים, שהם לא כמו כולם. זה טוב לחברה, זה חשוב לה. הם מגינים על החברה, יש גם אנשים שהם פעם מרים את הראש מעל המים, מתעניינים במשהו אחר. הם יכולים לתת קצת פרופורציות, לפתוח את הראש לדברים, לשים לב.
זה מאוד מאוד חשוב שיש להם יותר חכמים. אני לא מעריץ את זה, את מעלת העמקה. משה רבנו, היה את השמינית בשני? בוודאי. זה לא פוגע בנו, הוא לא מזלזל. גם החברה לא מרגישה את זה. אתה רואה אנשים, אתה יכול לראות בקהילה שאנשים, נגיד, יש להם תלמיד חכם. והם מאוד גאים בזה שיש להם תלמיד חכם אצלם בקהילה. והם יודעים שאת זה הוא לא עושה, ואי אפשר לדבר איתו על כל מיני דברים. וזה לא, הם לא כועסים עליו, הם לא עוצרים איזה עוינות כלפיו. להפך, הם מאוד אוהבים אותו, מאוד שמחים, מאוד מאוד שמחים, ואוהבים אותו מאוד דווקא בגלל שהוא קצת, אתה יודע, הוא לא... לא מתעניין בשטויות שלנו. דווקא אוהבים את זה, זה דווקא מוצא חן. כי הוא לא מתנשא, הוא לא מזלזל בהם, הוא לא משפיל אותם, הוא פשוט מתעניין את דברים אחרים, מה נעשה? אבל זה כמעט, אנחנו אומרים שאני רואה את זה, אתה מפרדים, אתה מקשר את עצמו לכלל. כן, הוא כל הזמן מתקשר את עצמו לכלל, הוא תמיד רגיש לאנשים, לא מזלזל באף אחד, מדבר בכבוד עם כל אחד, מתעניין בשלומו של כל אחד, ואף פעם לא מעביר ביקורת או קצנית, תמיד באמת לא מרגיש שהוא, הוא לא מרגיש כל הזמן בביקורתיות, הוא לא מעמדה ביקורתית על אנשים, הוא לא מקרין ביקורתיות כלפי הסביבה, אלא הוא בעולם שלו, והוא יודע שהוא בעולם אחר, הוא מודע, הוא לא טיפש, הוא יודע שהוא נמצא בעולם שהוא שונה, שהוא מתעניין דברים אחרים, שהוא עולם שלו אחר, ואף אחד לא, זה לא מפריע לאף אחד, לא כואב לי. זה בסדר, אנשים לא נפגעים מזה. אז זה מגיע לדבר חיפוך, כמו למשל, אם משלחת הילדים שלו ללמוד למשל. כן, אז כשיראו שהוא מאוד מאוד עדין וטוב לכולם, אז אנשים גם לא, כן, בסדר, זה מתאים לו, שהוא כזה, הוא כזה רוחני, אז גם הילדים שלו כאלו, בסדר. לא יודעת, איזה מוסד שאלה, האדם רוצה, יש מוסד המדודים במקום. כן, אבל הוא שונה, רואים שהוא שונה. לא, הוא אומר ש... הוא אומר, יש קבוצה של אנשים ברמה אחרת, יש ברמה אחרת. לא, זה אסור, זה בדיוק העניין, שאסור לו לעשות דבר כזה. הוא לא מעביר ביקורת, הוא לא מחלק אנשים עם ציונים. אתה רמת ותתקרות רמת רמת. אסור לו לעשות את זה, אתה מתחכם. אבל עכשיו, הבית ספר של מה שבו נמצא. יש אנשים שרוצים שהוא יהיה בית ספר ברמה אחרת. אנשים שמסתכלים בזמן פה... תמיד חכם, אני חושב שזה לא טוב שיתעסק עם זה. תמיד חכם צריך להיות עסוק בעולם שלו, בעולם באמת הרוחנית. באופן טבעי, אנשים שירצו להיות מושפעים ממנו, אם הוא יתעמד חם אמיתי, ירצו לקבל ממנו איזושהי השפעה. באופן טבעי זה יקרה. אבל הילדים שלו... גם הילדים שלו. תראה, באופן טבעי, התלמיד חכם, מה הוא עושה בשעות הפנאי? הוא לומד תורה, נכון? על מה הוא מדבר? על תורה הזה. אז נסתבר טוב, אתה לא, בטח גם הילדים שלא הלכו למקום שלומדים יותר תורה. אנשים לא רואים את זה בעין רעה. לא, אבל מקום שיש בו אנשים ברמה אחרת, הדיון הוא, למשל, מה היה הציבון של ה... אמרו שכולם לומדים בו. הילדים שכולם לומדים בו במקום בסופו של דבר. מה היה הציבון של המקום הזה? הייתם מתחם, יכול להגיד, לא, אני רוצה שהילדים שלי לומדים בו ברמה יותר גבוהה, לכן אני רוצה שהמקום הזה... נכון, אז הוא ילך, אז הוא ישאף באישיות שלו לדברים גבוהים. ולכן החברה תהיה מושפעת מזה ממנו. היא תרצה, היא תהיה מעוניינת שמשהו מהאישיות הרוחנית שלו, מהדרישות הגבוהות שלו, משהו מזה ישפיע על הבית ספר. ירצו, יבואו אליו, יבקשו את זה ממנו. תביא לנו קצת השפעות, תן לנו קצת, ירצו את זה ממנו. דווקא בגלל שהוא לא מבקר ולא מזלזל ולא מטריס, אנשים יבואו אליו ויגידו, תן לנו קצת עצור, קצת... ירצו את זה. ירצו הערה, ירצו, יבואו אליו עם, עם, עם בקשה. תן לנו שיחה, תן לנו שיעור על זה, יבואו אליו. אתה יודע כמה בתי ספר מבקשים דברים כאלו? מלא. בתי ספר לא דתיים. רוצים שיהיה להם מישהו שיעביר להם שיעור, למורים ולתלמידים. רוצים שמישהו שזה יביא להם משהו קצת מעל. ירים קצת את הרוח. אנשים מאוד רוצים את זה. מאוד שמחים שיש משהו שהוא קצת מעל. מתברכים מזה. זה בא מהציבור. הציבור ירצה את זה, לא אופן טבעי. דווקא בגלל שהוא, התלמיד חכם, לא מעביר ביקורות, לא מתנשא. אז דווקא הציבור ירצה מאוד מאוד להתברך מהנבדלות שלו. מאוד מאוד שמחו בזה. ויודעים שהוא אחר.
יודעים שהוא שונה, מצוין, טוב מאוד, שימשיך ככה. אף אחד לא רע לו בזה, והוא רוצים לקבל ממנו ברכה. לכן אומר, זה עטרת, זה מקשט את החברה. זה מוסיף לחברה איזה יופי, איזה נוי. יש תמיד חכם שהוא לא מזלזל בציבור, הציבור רודף אחריו. תמיד חכם לא מעביר ביקורת על הציבור, הציבור רודף חכם וצמא ואומר, תביא לנו עוד, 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 כל הזמן הציבור יוצא עוד ועוד תורה ממנו. עוד הדרכות, עוד עצות, כמה שיותר. ככה זה החוק. זה נקרא להוכיח. מה זה להוכיח? להוכיח הכוונה להראות מה כתוב. להראות מה שכתוב. עכשיו, אם אנשים רוצים לשמוע ממך תורה, כי הם מאוד אוהבים אותך והם מאוד מעריכים אותך, אז אתה מראה להם מה כתוב. וכל אחד כבר לוקח את זה אליו. כל אחד לוקח את זה לחיים האישיים שלו. ההפך, אנשים רוצים. אנשים מאוד מאוד אוהבים שיחות מוסר. מאוד אוהבים שיעורי מוסר. מאוד. כי הם רואים, אם הם רואים שאתה בא מלב אוהב. אתה אוהב אותם, זה מעסיק אותך, עולם המוסרי מעסיק אותך. כל הזמן. ואתה, הם אומרים לך, בוא, תעביר לנו שיעור מוסר, ואתה אומר, הם שמחים מאוד. אתה אומר להם שיעור מוסר, מאוד שמחים. הם רוצים את זה. למה? כי אומרים שאתה לא מתנשא, אתה לא מזלזל בהם. אתה מציג להם בצורה מאוד ברורה ובהירה את האמת שאליה אתה שואף. אנשים מאוד מאוד שמחים בזה. דווקא אנשים רחוקים מאוד אוהבים מוסר. מאוד מאוד, זה מדהים. דווקא כשהם רואים שאתה לא מבקר אותם. אתה לא מבקר. אתה מציג את האמת שאליה אתה שואף. בצורה בהירה, יפה, אמיתית, ישרה. אתה מציג אותה, אנשים מאוד שמחים לזה. זה בדוק ומנוסה. אבל מה שכתוב, שמחו לך שאדם גדול בתורה ומחו לך שאדם גדול בתורה. אז הוא הבין שזה טעות שעובדת מטעות של תלמיד חכם. זה בדיוק מה שאמר על מסביר פשט. זה לא סתם מתגאה. למה הוא מחה לו? כי הוא הבין שזה היה טעות כזאת. זה טעות של תלמיד חכם שמאוד נבדע, הוא קצת שכח. אז לכן מחלו לו. טוב, בהצלחה. טוב, טוב.